שלום לכם וצהריים טובים. הבוקר הזה נפתח שוב במשבר חוק הגיוס. האם יצליח ראש הממשלה בנימין נתניהו ברגע האחרון למנוע הליכה לבחירות? מיד נהיה כאן בראיון מיוחד עם שרת המשפטים איילת שקד ועם כל האנשים והקולות שעושים את הדרמה היומית שלנו כאן. צהריים טובים, שרת המשפטים איילת שקד. צהריים טובים. את מעודכנת בהודעה האחרונה של יאיר לפיד על כך שהם לא מתכוונים לתמוך בחוק הגיוס, חוק שהם תמכו בו בעבר. כן, זה כמובן הזיגזג הידוע של מפלגת יש עתיד, שאין לה באמת אידיאולוגיה, אלא היא מזגזגת בהתאם למה שנוח לה. אבל משאין רוב לחוק הגיוס שהביא המערכת הביטחון, יש שתי אופציות, ואף אחת מהן לא מובילה לבחירות דרך אגב. אופציה אחת זה לתקן את החוק, כמו דרך אגב כל חוק שמגיע לכנסת. אין אף חוק שנכנס ויוצא מהכנסת באותה צורה. אז אופציה אחת זה לתקן את החוק ולהגיע להסכמה לנוסח של כל סיעות הקואליציה ולהעביר אותו. אופציה שנייה זה להודיע לבגץ את האמת, שאין כרגע קונסטלציה פוליטית שמאפשרת להעביר את חוק הגיוס. אנחנו נמצאים בשנת בחירות, 2019 תהיה כך או אחרת שנת בחירות, בשנת בחירות אנחנו לא מצליחים להעביר את חוק הגיוס, ואז או שמבקשים הארכה עד לממשלה הבאה, או שהחוק פוגע, מופעל חוק שירות ביטחון. חיינו ככה עשרות שנים, גם לפני 4 שנים, כשאני עבדתי על החוק בוועדה שלי בכנסת הקודמת, הופעל חוק שירות ביטחון, ידענו להתמודד עם זה. אז בעצם המשוואה, אם אין חוק, הולכים לבחירות לא נכונה. היא לא נכונה, אם מישהו רוצה ללכת לבחירות זה בסדר, אבל אפשר ללכת מסיבות אחרות. אומר הבוקר לפיד, שבעצם החוק הזה שונה ולכן הוא לא יכול לתמוך בו, יש לו הוכחות לכך, את חושבת שהוא מתואם עם ליברמן, שיש פה איזה מהלך מאחורי הקלעים? אני לא יודעת, אבל זה הכל פוליטיקה בגוש. דרך אגב, גם כל ההתעסקות הזאת, אם היעדים יהיו בהחלטת ממשלה או היעדים יהיו בחקיקה ראשית, זה לא כזה משנה. כל אחד מנסה לנצל את החוק הזה לצרכיו הפוליטיים. בוא נגיד שהניואנסים האלה והאחרים הם לא מה שיובילו לגיוס המוני של חרדים. וממה שאת יודעת, ראש הממשלה רוצה את החוק הזה, או שהוא גם אולי ינצל אותו לצרכיו הפוליטיים להליכה לבחירות? אין לי מושג. ראש הממשלה צריך להחליט אם הוא רוצה בחירות או לא רוצה בחירות. אם הוא רוצה בחירות, אז צריך להכריז על בחירות וללכת לבחירות. ואם הוא לא רוצה בחירות, אז בטח חוק הגיוס, חוק הגיוס זה בוודאי לא סיבה, ואפשר, כמו שאמרתי, או לתקן את החוק ולנסות להגיע לנוסח מוסכם, או פשוט שהוא יפקע. מה את חושבת שנתניהו רוצה, או שאין לך מושג? באמת שאני לא יודעת. אין לך מושג? לא. לא יפתיע אותך אם הוא יחזור מברזיל ויפרק את הקואליציה? אני באמת לא יודעת. לא, לא תופתעי. אני לא, פשוט לא יודעת. עכשיו, בעניין החרדים, היו לך אולי שיחות איתם? הרי חוק טוב מזה לא יהיה להם. כן, היו לי הרבה מאוד שיחות איתם עם כולם. בטח כמי שעשתה את החוק בכנסת הקודמת, אז אני גם מכירה את הפרטים, ואנחנו דיברנו על זה. הדעות שהן חלוקות. יש כאלה שחושבים שהחוק הוא טוב, יש כאלה שחושבים שהחוק הוא פחות. הם לא מקשה אחת. ועדיין, אבל לא מצליחים לשכנע אותם, הרי בסופו של דבר הממשלה או כל ממשלה תצטרך לבוא עם חוק אחר. זה החוק כמעט אולי בנסיבות הקיימות האולטימטיבי, נכון? כן, אבל הם, לא, הם, כן אבל הם לא מתנגדים אליו, ומה קוראים דרך אגב כמו כל חוק, שפשוט צריך להכניס כמה תיקונים, זה דבר מאוד לגיטימי. אז אפשר לשבת ביחד, להכניס כמה תיקונים ולהעביר את זה. אוקיי, ובנוגע להליכה לבגץ עם החוק הזה, זה משהו שנשקל בחשבון? כן, זו גם אפשרות, פשוט להגיד לבגץ את האמת, אין קונסטלציה פוליטית להעביר את החוק הרגע. טוב, אנחנו נעבור לעניין הביטחוני-מדיני שמעסיק אותנו בימים האחרונים. נדמה לי ששמעתי אותך כבר אומרת שלא ידעת דבר על הכוונות של טראמפ לסגת מסוריה. זה נחת עליכם, חברי הקבינט, דרך התקשורת בעצם. נכון. לא עודכנתם? לא. כן, זאת החלטה שהיא בעיניי לא פשוטה. לא פשוטה עבור ישראל. זה בוודאי החלטה רעה מאוד לעם הקורדי. למעשה ארדואן האנטישמי שטובח בקורדים בשתיקה של הקהילה הבינלאומית מקבל פרס, וזה דבר שהוא בוודאי לא טוב. זה לא טוב לנו גם מכיוון שזה יחזק את היכולת של איראן לעשות העברות נשק לתוך סוריה. אבל אנחנו בא להתמודד גם עם זה. ועדיין אנחנו נזהרים בכבודו של טראמפ, לא שומעים שום מילה אחת
שום מילת ביקורת. את יודעת, אם זה היה אובמה, אז אני מניחה שהממשלה הייתה מתגוללת עליו כבר. הממשל האמריקאי הנוכחי הוא ממשל מאוד מאוד ידידותי למדינת ישראל. יחד עם זאת, הנשיא האמריקאי עושה מה שהוא חושב לנכון, שמשרת את העם האמריקאי. הוא עובד בשבילהם, הוא נבחר עבורם. מכיוון שאנחנו בהחלט בעלי ברית, גם אם אנחנו לא מסכימים עם מהלכים או שיש לנו ביקורת, אנחנו עושים את זה בצורה מכובדת. עכשיו זה אגב משהו, עד כמה שאת יכולה כמובן לשתף אותנו בדיונים שלכם בקבינט המדיני-ביטחוני, זה לא משהו שנלקח בחשבון. זאת אומרת, לא הייתה איזו הערכת מודיעין כזאת, זה משהו ש... אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל שמענו כבר, גם בתקשורת, לא פעם ולא פעמיים, שהנשיא טראמפ שוקל לצאת מסוריה. כבר דיברו על זה בפומבי במשך כמה וכמה חודשים. כמובן, האקט עצמו והיציאה עצמה, כפי שפורסם בעיתונות, זה נעשה בעקבות שיחה של הנשיא טראמפ עם ארדואן. שזה גם צריך להדאיג אותנו, כמו שאת אומרת. אבל הנושא הזה כן היה בשיח. ואת חושבת שכן צריך לכנס לאור השינוי הזה את הקבינט, לדון בהשלכות, כי נשמע דבר די הקבינט משמעותי. מתכנס כל משמעותי. שבוע, הקבינט מתכנס כל שבוע, כולל השבוע, ובוודאי נדון על זה. עוד דבר שעלה בימים האחרונים לאור גם הדלפות, גם אמירות של בכירים בפרקליטות לשעבר, על כך שכנראה שאין סבירות אחרת אלא הגשת כתבי אישום או כתב אישום נגד ראש הממשלה באחד התיקים על שוחד. איך את רואה את זה? את יודעת, את ממונה על המשרד הזה, אז מצד אחד יש פה הדלפות שהן, יודעת, נשמעות... אני מציעה לכל אלה שעברים שלא מכירים את הראיות לא לקפוץ למסקנות. אפשר בעניין הזה ללמוד מהשופט בדימוס אליקים רובינשטיין, שמעתי אותו שהוא נשאל בתקשורת, הוא אומר אני לא מכיר את הראיות ולכן אני לא אחווה דעה. צריך לחכות בסבלנות עד שהיועץ המשפטי לממשלה יקבל את ההחלטה שלו. היועץ המשפטי לממשלה הוא אדם ישר, הוא אדם מקצועי, אני בטוחה שהוא יקבל את ההחלטות רק לפי החוק והראיות. ואז, עד אז, את יודעת, כלי התקשורת צריכים למלא זמן מסך ולתת פרשנויות, אבל אף אחד באמת לא מכיר את התמונה המלאה. אבל כשמישהו כמו משה לדור מתבטא באופן הזה ואומר בעצם שלא תהיה ברירה אלא להגיש כתב אישום נגד ראש הממשלה, יש פה משהו שהוא גם פוליטי? יש פה משהו אישי? איך... אני לא חושבת שזה דברים... פוליטי או אישי, אני חושבת שהוא מדבר על סמך ניסיונות, צריך לזכור שהוא הגיש כתבי אישום נגד אולמרט וגם אולמרט יצא זכאי מחלקם, אז אני שוב לא הייתי ממהרת לקפוץ למסקנות. ואיזה משמעויות פוליטיות יש לזה? להתפתחויות האלה אנחנו שומעים שהיועץ המשפטי יושב... אני לא חושבת שזה משמעות, מישהו חשב שהוא לא יושב, זאת אומרת, הם עובדים על זה כבר הרבה... לא, אנחנו לא ידענו עד כמה מהר זה יהיה. הם עובדים על זה כבר הרבה מאוד זמן, פרקליט המדינה עובד על זה כרגע, גם היועץ המשפטי לממשלה. הם בוודאי תוך כמה חודשים יקבלו את ההחלטה הסופית שלהם. זה לא דבר כל כך דרמטי שלא ידענו קודם. השאלה אם באמת יש לזה משמעויות פוליטיות, אולי אפילו לקואליציה הבאה. כי אומר משה כחלון, אנחנו לא נשב בממשלה שיש כתב אישום נגד העומד בראשה. האם גם את יכולה להגיד את זה? השר כחלון אומר את זה כבר הרבה מאוד זמן. אין כאן שום חידוש. השר כחלון אמר את זה כבר הרבה מאוד זמן, וגם אנחנו כבר הרבה מאוד זמן אומרים אותו דבר. שמה? שאם יש כתב אישום נגד ראש הממשלה? לא, שאנחנו, אם זה יקרה, חס וחלילה, נשב ונחליט מה אנחנו עושים. אנחנו לא רוצים להחליט לפני שאנחנו מכירים את כל הנתונים. מה גם שכמובן ידוע שעל פי החוק ראש הממשלה יכול להמשיך ולכהן עד פסק דין חלוט. לכן לאור העובדות אנחנו נחליט מה לעשות. טוב, ומגיע לך ברכות. ביום ראשון עבר חוק ענבל אור, חוק שאת מובילה, ואמור בעצם להפוך את העולם שלנו ליותר בטוח עבורנו הצרכנים. יותר בטוח ויותר מסודר את כל הנושא של קבוצות רכישה. עשינו מין הסדרה רכה כי זה כלי חשוב שלא רצינו לסרבל אותו ושיפסיקו להשתמש בו, לכן עשינו איזושהי הסדרה רכה של שקיפות, שבאמת מי שנכנס לקבוצת רכישה יוכל גם לצאת ממנה, ושמי שמחזיק בנאמנות של כמה קבוצות רכישה לא יוכל להעביר את הכספים ממקום למקום. כמו שאת אומרת, שהכלי הזה יהיה יותר בטוח ויותר שקוף. זה חוק שמה שעבר בוועדת... עבד בוועדת שרים, אחרי עבודה מאוד מאוד רצינית אצלי במשרד. ארז קמיניץ ריכז ועדה ועשה עבודה מאוד רצינית יחד עם קבוצות רכישה, יחד עם רוכשים, יחד עם משרד האוצר. אני חושבת שיצא לנו משהו טוב. אוקיי, ואיך היחסים עם ראש הממשלה? חזרו לפסים... בסדר גמור, עניינים. כן, עניינים. כן.
כן. לא, לא נשאר דם רע מכל ה... אנחנו פוליטיקאים. שרת המשפטים, אילת שקד, תודה רבה. תודה רבה. ואנחנו מיד נהיה כאן עם עוד עדכונים ודיווחים מהדרמה או לא דרמה שמתחוללת כאן בנוגע לחוק הגיוס, והצטרף אליי יניר קוזין. שלום, מזל. היית בסיעת יש עתיד, שמעת את האיום של יאיר לפיד, הבנתי שהוא אמר שיש לו הוכחות שיש קומבינה ושינו את חוק הגיוס. כן, תשמעי, זה משהו שאנחנו שומעים עליו לא מעט במערכת הפוליטית בשבועות האחרונים, על אותה קומבינה. דרך אגב, אני שמעתי את זה גם מישראל ביתנו בזמנו, הקולות הגיעו גם משם, על כך שבעצם משפים את הכנסות לחרדים בדרך אחרת. כלומר, אתם תקבלו כנסות כי לא הגעתם למכסות שלכם, אבל יש קריצה מהממשלה, מהאוצר, אנחנו נסתדר אחר כך, בואו תנו לנו להעביר רק את הדבר הזה. זה לשם מכוון יאיר לפיד. אבל תראי, גם צריך לומר את האמת, אין המון הפתעה על כך שיאיר לפיד בסופו של דבר החליט לא לתמוך בחוק, זה היה נמצא שם, היו דיבורים על כך שמישהו מהם, או לפיד, או ליברמן, בסופו של דבר יתקפלו ולא ייתנו את התמיכה. בלי אחד מהם עוד אפשר. בלי שניהם זה כבר בעיה. טוב, אז בוא נשמע את יאיר לפיד ונחזור לדבר. לפני חודש עמדתי פה ודרשתי שנתניהו יתחייב בקולו שהחרדים לא יקבלו פיצוי כספי בקומבינה תמורת חוק הגיוס. כי זה מה שהם הבטיחו לחרדים. הם אמרו להם, אל תדאגו לגבי הסנקציות הכלכליות, נעביר לכם את הכסף מתחת לשולחן. זו קומבינה. אמסלם אמר את זה בקולו בוועדה מול המצלמות, אני מצטט, מה שנקרא סנקציה כבודה במקומה מונח, הוא אמר, אנחנו מתייחסים לסעיף כאילו אין סנקציה. זה לא חוק גיוס. זה חוק גיוס כספים. אנחנו לא ניתן את ידינו לזה שמשתמטים יקבלו כסף מהמדינה. שכספי המיסים שלנו יממנו השתמטות. טוב, אז קודם כל הוא אומר קומבינה, אתה היית שם, שמעת את הדברים, אז ברור שהוא חוזר לאלמנט של המאבק בחרדים, אבל מה שאותי מעניין, ואולי אתה תוכל לומר לי, הרי זה לא, אתה יודע, יש שחור ולבן, יש מילה כתובה. אז אם יש קומבינה, מה, אי אפשר לחשוף אותה? לא העיתונאים או הפוליטיקאים האחרים... לא שמים, אי אפשר לשים על זה את האצבע? את בעצם אומרת, החרדים לא טיפשים, בטח הם ביקשו לא את זה, החרדים, ביקשו את זה בכלל, כתוב. לא רק החרדים, בכלל, אפילו אנחנו. אם בא יאיר לפיד וטוען טענה כזאת, אי אפשר לראות אם הוא צודק או לא? מה הבעיה? לא, אי אפשר לראות למה? את זה. אני אגיד, להערכתי, כלומר, בעצם יש כאן הבטחה, גם אם היא כתובה ויש איזשהו מסמך סודי, הוא בוודאי לא משהו רשמי ממשלתי שאתה יכול לבקש. נו, באמת, וללכת... הוא אומר משהו ארטילאי. אנחנו יודעים, יש בינינו הבנה, בהסכמים הקואליציוניים הבאים, יהיה שם תוספת לישיבות לצורך העניין. שזה דבר שגם ככה אנחנו רואים אותו, ואת תוכלי לבוא ולהגיד, הנה, אתם רואים, שמתי את האצבע, תוספת לישיבות. ואז הם יגידו, תשמעי, 10 שנים האחרונות, כל הזמן יש תוספות לישיבות. תגיד, ומצאת הוכחות לקיומה של ברית בין לפיד, בין לפיד לבין אביגדור ליברמן? אז תראי, לפי מה שאנחנו מבינים בשבועות האחרונים, הם כל הזמן מדברים ביניהם. הם כן, אני לא יודע אם מתואמים, אבל משדרים על אותו קו. כל אחד יש לו פה אלקטורט אחר, צריך לומר. אם אנחנו כבר צופי פני בחירות, ליברמן יש לו אלקטורט מסוים ולפיד יש לו אלקטורט אחר. כלומר, ליברמן, אם הוא רוצה למצב את עצמו כאחראי יותר, אז הוא יכול להגיד, אני תומך בחוק הזה כי אני הובלתי אותו. זה חוק שלי. זה החוק שלו. חוק שלי, הייתי שר ביטחון. אז ייראה כבר ממש מוזר, ולכן גם יוצאת הבהרה מישראל ביתנו שאומרת, אנחנו תומכים בחוק לבינתיים, לא אומר שאנחנו לא חושדים שיש איזושהי קומבינה. זאת אומרת, ליברמן יש לו טווח פה יותר קצר מלפיד. הם מאוד מתואמים בהבנה הזאת. בוא רגע נשחק את המשחק כן, הזה. בבקשה. אם יאיר לא תומך, כן. ואם יש עתיד תומכים, אבל החרדים לא תומכים, עדיין החוק לא עובר. אם ישראל ביתנו תואר. סליחה, כן. ישראל ביתנו, עדיין החוק לא עובר. תראי, זו השאלה עכשיו מה עושים בשעס. כלומר, מתחילים להפעיל לחץ. עכשיו יש ראשי לא, קואליציה. לא, אבל אתה מעריך שהם יהיו מפולגים החרדים בנושא ליבה כזה? על פניו לא. לא. זה מאוד קשה, אבל זה מה שקורה כרגע בראשי קואליציה. כלומר, נתניהו, את המשחק הזה שאני ואת עושים, עושה גם מול ראשי הקואליציה. כלומר, אם אתם כולכם דופקים לי כאן ברז, גם אגודת ישראל, גם דגל התורה וגם ש"ס, שזה שלוש המפלגות החרדיות, אז אני נמצא בשוקת שבורה. כלומר, לא יספיקו לי השישה או חמישה חברי כנסת של ישראל ביתנו, ולכן כן מנסים להגיע לכאן איזשהו רוב.
נכון לשעה הזאת, לדקה הזאת, זה נראה עניין שהוא כמעט בלתי אפשרי. נכון, אבל ישבה פה, אגב, אתה שמעת, שרת המשפטים שקד, ובעצם הורידה מעל הפרק את המשוואה, אין חוק גיוס, יש בחירות. כן, כי הוא... אז יכול להיות שאנחנו פה מפתחים איזה דרמה? תראה, אני אגיד לך מה, הרי אפשר לעשות תיקונים. בסופו של דבר אפשר לשנות דיסקט, הרי אנחנו שמענו אתמול את השר אקוניס יוצא משרי הליכוד, אומר אני מדבר בשמו של נתניהו, החוק הגיע ככתבו או כלשונו. בסדר, אז אמר את זה אתמול, היום אנחנו כבר רואים סיטואציה אחרת, אפשר לפתוח פה לשנות דיסקט ולשבת עם החרדים, להגיד להם, אוקיי, בוא נשב, איזה תיקונים אתם רוצים? גם ככה לנו את ליברמן ואת יאיר לפיד כבר, גם ככה הפסדנו, איזה תיקונים אתם רוצים? ואולי אוקיי, ב-61 להעביר את העניין הזה. יש לנו עוד זמן עד ה-15 בינואר. כן, היום שלישי, מחר אמור להתחיל הדיון, נראה מה יש שם. טוב, בוא נדבר קצת על ראש הממשלה. בבקשה. הוא סוף סוף משחרר את מול תיק. ב-11:30 בלילה. בלילה, משחרר את תיק הקליטה, גם לא את כל התיק, ממלא מקום שר הקליטה, השר יריב לוין, אחד השרים המקורבים לו. אני מניחה שהחברים שם לא ממש אהבו, אבל כרגיל לא דיברו. כן, לא דיברו, וגם שמעתי הבוקר את השר יריב לוין אצלנו בבוקר, בתוכנית הבוקר עם עידן קבלר. הוא לא נשמע כמו מישהו שזכה בפיס, אני צריך להגיד את האמת. זה נראה כמו משהו שנזרק עליו, משהו שנתניהו ביקש. אנחנו יודעים שיש פה גם כל מיני קונסטלציות פוליטיות כאלה ואחרות, על כך של את מי אתה משדרג ואת מי לא לקראת הפריימריז, ולכן הלך על הבטוח יריב לוין, שגם ככה מחזיק כבר בשר התיירות ובשר המקשר בין הממשלה לכנסת, שזה לא אולי גם שמעתי אותו בבוקר, הוא אמר, הייתי מוותר על זה. בוודאי. חוטובלי מתאימה ממני. כן, חוטובלי מתאימה ממני. אני לא חושב שצריך להיות עם הרבה תיקים בבת אחת. זאת אומרת, אתה שומע עוד ועוד דברים ממנו שהוא לא רצה את התיק הזה. אז למה הוא? הוא נזרק עליו. נתניהו הולך על בטוח וגם עניין ממלא המקום. למה ממלא המקום? לא צריך לעבור דרך הכנסת. כלומר, מודיעים לכנסת, יש אישור ממשלה. אגב, גם אנקדוטה קצרה. ב-11:30 התקבלה ההחלטה אתמול, נשלחה אל השרים, חלק מהשרים הלכו לישון. תגידי, מה זה התקבלה ההחלטה? נתניהו קיבל את ההחלטה. כן, נתניהו קיבל את ההחלטה, העביר את זה לשרים. התייעץ בשלישייה. עכשיו, היו צריכים לעשות משאל טלפוני, השרים הלכו לישון. לא היה אישור לזה, האישור להתקבל היום בבוקר. הדבר הזה לא עובר דרך הכנסת, יריב לוין יהיה ממלא מקום. אנחנו רגע רוצים, אני מפנה אותך להודעה חשובה כנראה שיש לך על הצג. כנראה, הנה. מהדובר של נתניהו. כן, הנה, בוא נראה. יונתן אוריך. טוב, אז ככה, הודעה. תתכבד. אני בלי אוזניה, זה טוב, אנחנו עובדים ככה טוב ביחד. אז ככה נשלח מיונתן אוריך, היועץ הפוליטי של נתניהו. מתוך אחריות תקציבית ולאומית החליטו ראשי מפלגות הקואליציה בהסכמה ופה אחד לפזר את הכנסת וללכת לבחירות חדשות בתחילת אפריל, לאחר קדנציה של 4 שנים מלאות, השותפות בכנסת ובממשלה תימשך גם בתקופת הבחירות. אז יש לנו תאריך בחירות. יש תאריך לבחירות. אפריל. ויש לנו את חבר הכנסת דוד ביטן. בול בזמן. הבאת איתך את בשורת הבחירות. אתה מעודכן, אני מניחה. אמרתי לכם כל הזמן שהבחירות יהיו במרץ או במאי. אז נהיה באפריל. אז אנחנו נהיה באפריל. איך זה? אתה הסתכלת על התאריכים? לפני או אחרי פסח, איך זה יוצא? לדעתי, אם יהיה זה רק לפני פסח. רק לפני פסח? אולי, כן. אולי זה ביבי. לא? רגע, קח את הפלאפון. אוקיי. תודה. כן. אז רגע, בוא עכשיו נעשה סדר. מתכנסת ישיבת ראשי הקואליציה ומתקבלת החלטה. אנחנו פה דיברנו קודם עם שרת המשפטים שקד. זה לא היה על הפרק, היא אמרה אפשר לחיות גם בלי החוק הזה. לא, לא. היה ברור שאנחנו בפלונטר בלתי פתיר. זה היה ברור, הנושא של חוק הגיוס, כל עוד ליצמן מתעקש וכל עוד לפיד, הוא פחדן, הוא מדבר כל הזמן על הגיוס, מביאים גיוס מטעם משרד הביטחון וצה"ל, והוא נגד בגלל שהוא רוצה בחירות, אז זה היה ברור שאנחנו בפלונטר שאי אפשר לפתור אותו. ואז בואו נלך על המשמעויות. זה בעצם התאריך שרציתם, שביבי רצה, סליחה. טוב, ביבי רצה במאי, לא בסדר. טוב, על חודש פחות או יותר, כן. זה לא איזה דרמה. כנראה שאני לא הייתי בראשי קולט. כנראה שהם לא היו מוכנים לתת לראש הממשלה לעבור את יום העצמאות ויום הזיכרון. כראש ממשלה שעתיד להיווחר, ולכן... אבל זה יהיה לו בקמפיין, זה יהיה לו... ולכן סיכמו על אפריל, כן. אבל זה החלטה מאוד משמעותית, מה, כשראש ממשלה בא לישיבה כזאת, יש לו את זה בארסנל, זה לא משהו שנשלף, נכון? אנחנו מוכנים לבחירות. אנחנו, אין לנו שום בעיה עם בחירות. גם מבחינת היכולת שלנו להגיע להישגים, גם מבחינת ראש הממשלה. אנחנו מוכנים לבחירות, אבל... ראש הממשלה רצה לדחות את זה, כי לא רצה להפיל ממשלה ימנית. מה שאני מנסה להבין איתך, כשהוא בא עכשיו, יושב בישיבת ראשי הקואליציה, לישיבה הזאת הוא היה מוכן. הוא יודע שזה מה שהולך לקרות. כן. הוא יודע אולי כמה ימים על זה. הוא בן אדם חכם. הוא רואה את
שהוא בפלונטר שהוא לא יכול לצאת ממנו, ולכן היה ברור לו שהוא חייב לבוא מוכן שיהיה בחירות. אז מי הפיל את ממשלת הימין, חבר הכנסת ביטן? היום? קודם כל, הסיטואציה הפילה. זה היה כבר סוף עונה בכנסת, אתה שמת לב, כולם רצו מהר להעביר משהו תוך כדי איומים, שהם יודעים שזה לא יעבור, חוץ מטרומית אין לזה שום משמעות, הרי לא, זה לא יעבור. כל החוקים שהעברנו שבוע שעבר לבית היהודי, שעשו מזה רעש וצלצולים, היה ברור שזה לא הולך לעבור. פשוט מאוד. עכשיו בואו נתקדם וזה, מעלה. מה זה אומר ש... אז לא, נתניהו לא ימנה שרים אחרים, או שהוא ימנה? בואו נעשה קצת סדר בסיטואציה. אין לו מה למנות שרים, כי אף אחד לא יתפטר. אוקיי. זה יהיה ממשלת מעבר. לא, בדיוק, תיק חוץ וזה הכל נשאר אצלו. לא, לא, הוא ימנה מלא מקום, למה? עכשיו, מה זה אומר מבחינת לוח זמנים, אתה בקיא בזה? איך זה, מה יהיה התהליך עכשיו? יש את ההודעה? התהליך הוא ש... יצטרכו לכנס את הכנסת על מנת להחליט על הקדמת הבחירות, זה עובר לוועדת הכנסת. מתי יחנסו את הכנסת? כי צריך... אם זה באפריל, אז אנחנו צריכים את השלושה חודשים. 90 יום זה בערך, אם את לוקחת מינואר, 90 יום. דעתי, התשעה באפריל, זה התאריך. אפשר למשוך, אפשר למשוך עד תחילת ינואר, אין שום בעיה. עד תחילת ינואר אפשר למשוך, אבל אנחנו מהרגע הזה כבר מתנהלים ב... גמרנו, יש בחירות, היה ברור שיהיה... ואווירת סוף העונה הזאת היא רק פגעה בנו, זה לא נתן לנו שום דבר. למשל, לדוגמה, היה ברור שאנחנו יבוא האופוזיציה עם כל מיני חוקים דמגוגיים שעלות התקציבית שלהם היא אדירה, שלא נוכל להעביר אותם, ואז הם יבואו ויגידו, הנה, הם לא רוצים לדאוג לקשישים, הם לא רוצים לדאוג לחולים וזה. זה דבר שהוא לא מתאים, גם לאופוזיציה וגם לקואליציה, ולכן היה ברור שאנחנו חייבים לחיות את זה. וראש ממשלה תחת חקירות בקמפיין בחירות, זה לא היה לנו במקרה של נתניהו וגם במקרים אחרים. איך זה ייראה? זה ייראה בסדר גמור. ייראה מעולה, אתה אומר. לא מעולה, זה אף אחד לא אוהב חקירות, אף אחד לא בעד חקירות. אבל זאת הסיטואציה, היא נכפתה על ראש הממשלה, הוא מאמין שהוא יצא מזה, התושבים ובוחרי הליכוד לא מאמינים לחקירה הזאת, חיים את החקירה עם ראש הממשלה, שתביני. הוא כל כך אהוב בציבור שהם חיים איתו את החקירה, את חבלי החקירה, את ה... זה יהיה בעצם הקמפיין שלכם, אני מניחה, חלק משמעותי, לא? אנחנו לא צריכים לעשות קמפיין על משהו שכבר כמה שנים, התקשורת דשה בזה ובוחרי הליכוד שונאים את זה, אין שום צריך לעשות קמפיין בקרב בוחרי הליכוד על העניין הזה. הדברים ברורים מבחינת בוחרי הליכוד, אנחנו נעשה קמפיין מול תושבי הארץ, מול אזרחי המדינה, מה אנחנו עשינו, מה אנחנו מתכוונים לעשות, ואני מקווה שראש הממשלה פעם ישמע להצעתי, אנחנו ניקח שני נושאים, כי ביטחון, כלכלה וזה אנחנו יודעים לעשות. שני נושאים, נושאים שהליכוד חייב לטפל בהם כמפלגת שלטון. אחד זה קצבאות הזקנה, ושתיים זה הנושא של הבריאות. את שני הדברים האלה אנחנו צריכים לקחת, לא אף מפלגה אחרת, אנחנו עשינו את זה בתחבורה. יש לנו 60 מיליארד שקל בחמש שנים, אנחנו צריכים להשקיע עכשיו בבריאות. ולהעלות את קצבאות הזקנה. טוב, טכנית נתעדכן מיניר. עוד שאלה לגבי המחאה החברתית. לא הטרידה אותך יותר מדי. מחאת האפודים הצהובים. עכשיו, בחירות, יוקר המחיה. ברור שהמחאה הזאת היא פוליטית. תראי, בארצות הברית, איך עושים מחאה? פשוט מפסיקים לקנות את המוצר שעלה, ואף אחד לא קונה. בסוף החברה או שהיא פושטת רגל, או שהיא מפחיתה את המחיר. בישראל... כולם רצים להפגנה, אבל רצים לסופר לקנות את המוצר. זה לא מחאה חברתית. לא מחאה אותנטית. יניר, יש עדכונים, בטח זורמים פה, בוא נשמע. כן, התאריך הוא בתשעה באפריל, תסמנו ביומנים, שבוע וחצי... סימנת או שידעת? לא, לא ידעתי. שבוע וחצי לפני פסח. תקופה לחוצה של עם ישראל, אז שם גם יהיו הבחירות בסופו של דבר. אנחנו מבינים שכמו שאמר חבר הכנסת ביטן, החליטו כולם פשוט שאין הסכמה וחבל למשוך את זה לעוד שבוע, ולכן החליטו לחתוך את זה באחת. נתניהו בא, לפחות ככה אני מבין, בא עם רצון כן לפתור את העניין הזה, אבל מהר מאוד לתוך ראשי הקואליציה הבין שהמצב הוא גמור, ולכן הולכים לבחור. זה נשמע לי כאילו הוא בא עם החלטה שהוא רצה את התאריך הזה, הכל היה... אמרתי, שלא יהיה שהוא רצה, הוא בא מוכן, אבל תשמעי, אנשים לא רוצים, רוצים בחירות. טוב, יש לך הרבה עבודה עכשיו, פריימריז, אני... הבעיה זה הפריימריז. זה יותר קשה מהבחירות. זה יותר קשה, עכשיו אתה מתחיל לעבוד. את יודעת מה קורה לאנשים? מה קורה? עובדים קשה בפריימריז, אחר כך לא יכולים לעבוד בבחירות, מרוב שהם עייפים. מרוב שהם עייפים, כן. אתה תהיה בכנסת הבאה, חבר הכנסת דוד ביטן? אני חושב שכן. לא? אני לא יודע, אתה תגיד לי. אני יודע שאתה... פריימריז זה דבר קשוח. קשוח. טוב, יניר קוזין, תודה רבה. תודה רבה, מזל. אנחנו נדבר עוד קצת.
מה זה, טוב, בעצם נתניהו, הוא הולך להתמודד על הקדנציה החמישית שלו. אתה יוצא לך לפגוש אותו מדי פעם? בזמן האחרון פחות, בשיחות שהיינו פעם, אני לא יושב ראש קואליציה, פה ושם אני מדבר איתו, הוא בטוח בעצמו, גם בנושא של החקירה וגם בנושא של הניצחון בבחירות, אבל צריכים לעבוד קשה, ביטחון מופרז זה גם לא טוב, אנחנו צריכים לעבוד על מנת לשכנע את תושבי המדינה, לתת לנו כמה שיותר מנדטים. יש הרבה דברים שלא יכולנו לעשות למרות שרצינו, כי לא היה לנו רוב. ואנחנו צריכים את המנדטים האלה כדי להשיג את הרוב גם לדברים שאנחנו היינו רוצים לעשות ולא יכולנו לעשות את הקדנציה הזאת. שמה שאמרת, הקצבאות, הזקנה ו... קצבאות, זקנה וזה, זה גם עניין כלכלי, אנחנו צריכים לקחת את זה על עצמנו. אבל יש דברים, כמו למשל נושא של חוק ההתגברות, הנושא של זכות העמידה בבגץ, כל הדברים האלה, לא יכולנו לעשות, כי לא היה לנו 61 מנדטים. ואיך אתה רואה את הקרב בתוך מחנה הימין? עם בנט בעיקר, אתה לא... אני לא רואה בעיה בקרב הזה. לא? ניצחנו את הקרב הזה מראש. אוקיי, חבר... ולא יעזרו כל מיני שטיות שהם מעבירים איזה חוק בטרומית, כשכולם יודעים שהחוק הזה אין לו שום יכולת לעבור. על מה אתה מדבר? על איזה חוק? אני לא אכנס לזה. לא, למה? זה הזמן להיכנס. צריכים לטפל בבעיות, לא להביא חוקים שאין להם שום היגיון ושום יכולת לעבור. אוקיי. חבר כנסת דוד ביטן, תודה רבה. בהצלחה בפריימריז. תודה, תודה. וצהריים טובים ליוסי אליטוב, פרשן פוליטי, עורך משפחה. אתה רואה, רצינו לדבר איתך על חוק הגיוס, אין חוק גיוס. Okay, ירד מעל הפרק. ברור שיאיר לפיד ויעקב ליצמן באו משני צדדים אחרים, אבל הובילו לאותה תוצאה. ברגע שראש הממשלה נדרש על ידי ליצמן לא ללכת לשום הסדרה בחוק הגיוס, כפי שדגל התורה וש"ס רצו, ומצד שני בא יאיר לפיד ושומט אותה שטיח מתחת לרגליים ואומר לו, גם אם ויתרת על ליצמן, אין לך ברירה, אני לא הולך לתמוך בך. אז נתניהו הבין לא רק שהוא הולך למסע של התבזות, אלא הוא הולך לתת פרס ללפיד, לתת לו מתנה, את הבחירות שכולם יהיו עוד פעם עם סיפורי חרדים כן ולא. ברגע שהוא קובע את התאריך בדלת ניסן, שמעת את השטיח מתחת לרגליו? הוא אומר לו, לפיד, הרי אותך לא מעניין, לא גיוס, ולא מעניין אותך הסדרה עם החרדים. אתה רוצה פוליטיקה של שנאה, אתה רוצה קולות. אני לא אתן לך את החגיגה הזאת. אני גם לא אריב עם ליצמן בגללך, וזה גם מסר שהוא אומר לדרי ולגפני. אם אתם לא מסתדרים ביניכם, לא תכניסו אותי שאני אצטרך לוותר על אחד משלכם, כי אני זקוק לכל אחד מכם יום לאחר הבחירות. אז אני מוותר מראש, מוותר בעצם על 5-6 חודשים של כנסת, שהוא חשב לעשות את זה בעין כה בסוף השנה האזרחית, הולך לבחירות בערב פסח, יכול להיות שהוא גם מסנדל את מנדלבליט, כי מנדלבליט יחשוש מלהתניע תהליך לפני הבחירות, כי כאילו הוא מתערב בהליך דמוקרטי. ככל שאנחנו חושבים יותר ויותר על המשמעות של המעשים שלו, הוא עשה את הצעד הנכון, לא רגע לפני ולא רגע אחרי. אנחנו מבינים שזה היה עכשיו. מאוד מתוכנן, שהוא הגיע הבוקר הזה, הגיע בצהריים לישיבת ראשי הקואליציה, זה היה כבר מבחינתו סיפור שידי, סגור, מזל זה שהוא... לא הייתה שליפה. נכון, אבל מדובר בעשרה ימים של מסע לחצים שלו על ליצמן. שהוא כל הזמן בעצם הוא אמר לו, אני ציפיתי שאתה תמצא לי איזה סולם איך לרדת מהעץ. לא חשבתי שתבוא תספר לי הרבי מסלוני עם הרבי הזה. חשבתי שתבוא ותגיד לי, אני ליצמן, שמולך אני מתנהל, אני מנהל את המשבר. ברגע של נתניהו הבין ביומיים האחרונים שליצמן זורק אותו לים, והוא מתכנן לפרק את הממשלה על רקע תחת חוק הגיוס. רגע, בוא רגע, אנחנו רוצים לעבור לישראל ביתנו. אביגדור ליברמן חיכה הרבה לרגע הזה. עבודה, מה? יש הרבה עבודה, יש הרבה פרנסה, אז אתם צריכים. כן, אנחנו... כן, כן, אז... אפרופו יוקר המחיה, אז אני מברך את ראשי הקואליציה על החלטה ללכת לבחירות מוקדמות. אמרנו כבר במשך חודש שלם שזאת ממשלת הישרדות, זה לא ממשלה שמתפקדת, ולכן מבחינתו של עם ישראל הכי חשוב, ממשלה חדשה ויציבה. לגבי חוק הגיוס, כי מהבוקר התחלנו עם חוק הגיוס, אנחנו רוצים להיוודא שלמרות חרושת השמועות שאין שום דיל בין ליכוד למפלגות חרדיות לגבי חוק הגיוס. כל עוד חוק הגיוס יגיע בנוסח המקורי כפי שהעברתי את זה לכנסת,
כפי שזה עבר בקריאה הראשונה, אנחנו ללא ספק נתמוך בחוק הגיוס בקריאה השנייה ושלישית. אנחנו מראש אומרים שאנחנו נתנה כניסה לקואליציה הבאה בכך שחוק הגיוס לא ישונה. זה חוק הכי ממלכתי, הכי מאוזן, הכי טוב. ולכן חובה להעביר אותו עם כל הפסיקים ועם כל הנקודות. אז אני מקווה שלמרות שהכריזו לבחירות המוקדמות, הממשלה תשלים את החקיקה בחוק הגיוס, ויהיה לנו חוק בקריאה השנייה ושלישית. אם יש שאלות, אז אני אשמח לשמוע. אלי ונטל? כן, אדוני, קודם כל, במידה אנחנו הולכים באמת לבחירות ונתניהו שוב מנצח, תשב איתו בעוד באותה קואליציה, ואם תדרוש לעצמך את תיק הביטחון, מה היעד שאתה שואף אליו, והאם היה תיאום בינך לבין לפיד בימים האחרונים, בנוגע לתמיכה או אי-תמיכה בחוק הגיוס? לא היה שום תיאום בין לפיד לביני, כמו ששמת לב, הוא אומר שהוא התנגד לחוק הגיוס, אנחנו נתמוך בחוק הגיוס, לא צריך פה שום פרשנות נוספת. לגבי נתניהו, עוד פעם, תלוי קודם כל בקווי יסוד. כמו שכבר אמרתי קודם, אנחנו נדרוש שתהיה התחייבות של הממשלה או קואליציה עתידית לא לשנות חוק הגיוס. זה אחד. שתיים, הרבה תלוי גם בקווי יסוד בנושא ביטחון. אני לא אקבל מצב שניתן חסינות לראשי חמאס ולא לראשי חיזבאללה. מה שקורה שראשי חמאס מברכים על רצח יהודים ומסתובבים בביטחון ברצועת עזה ללא שום חשש, זה דבר בלתי סביר. אנחנו גם נדרוש להפסיק לממן את הטרור. אנחנו נדרוש הפסקת העברת כסף לחמאס. ברגע שדרישותינו יתקבלו, אז אנחנו לא פוסלים אף אחד על בסיס אישי. אבל הכל תלוי בקווי יסוד, במדיניות, גם בנושא של הגיוס וגם בנושא ביטחון. יקי? החוק עליו עולה? בוודאות אתה יודע שהחוק עולה או שה... אני לא יודע, תלוי בממשלה. זה חוק ממשלתי, ולכן ממשלה רשאית להעלות אותו בכל רגע נתון. אם ממשלה לא תעלה את זה, אז ברור שמדובר בהתחמקות. טוב, וזה היה אביגדור ליברמן שחיכה הרבה זמן ליום הזה, לא בטוח שזה בעיתוי הטוב בשבילו, ופה... אגב, שמתם לעיניים האדומות שלו, לא יודע, או שהוא מוקד אדמה, כי אני חושב דווקא שיש בו סוג של נביאות. כבר 20 שנה הוא יודע תמיד להצביע לתאריך הנכון ולפרוש בתוך החמישה חודשים שלפני... בחירות. הוא עושה את זה כבר פעם ראשית. אז הוא עשה את זה טוב גם הפעם. עכשיו, שאלה על יאיר לפיד. הוא הרי, אנחנו יודעים שהוא ניסה להתקרב לחרדים, שלא לומר התחנף לחרדים, ופתאום הוא עשה בימים האלה סוויץ' עוד פעם קמפיין על הראש של החרדים, כמו שאומרים. מה המשמעות של זה? שהוא יודע שהוא לא הולך להיות ראש ממשלה והוא לא צריך אותם? יאיר לפיד יודע שהדרך הכי קלה וזולה לקצור קולות, זה להסית נגד חרדים. זה עובד אצל מגזר של 600-700 אלף איש. לא, נכון, זה אנחנו יודעים. ולכן, אבל הוא ניסה ולכן, כן להתקרב לחרדים. הוא הלך לכותל. לא, אבל כשהוא רואה שזה לא משתלם לו פוליטית, הוא חוזר לפוליטיקה של שנאה. אנחנו ראינו את זה אצל טראמפ ובכל העולם. פוליטיקה של שנאה ופלגנות ומלחמה מביאה הכי הרבה קולות ובזמן קצר. אבל אני לא כל כך מצליח להבין, אני רוצה להגיד עוד משפט, מזל, על מה אנחנו הולכים לבחירות? הרי אנחנו נפגוש בחג הפסח שנעשה את ליל הסדר את נתניהו כראש ממשלה. את אותה קואליציה נפגוש. רק מקסימום... לא בטוח, מה אנחנו יודעים מה יהיה עם כחלון, אנחנו יודעים מה יהיה עם ליברמן. אנחנו מבינים שהבסיס של ביבי הוא חזק מאוד בציבור. הוא רק יחתים את כל ראשי המפלגות, מי רוצה לשבת איתי, יצטרך לחתום, שאם מנדלבליט מגיש נגדי כתב אישום, הוא נשאר עד הסוף אמר ביחד איתי. טוב, באמת, בחירות תחת הערכה של כתבי אישום, ובכל זאת לגבי החרדים, שאלה אחרונה, אם הם צריכים לבחור בין נתניהו לגנץ שהוא מגיע פתאום עם איזה 20 מנדטים או ליאיר לפיד, הבחירה היא ברורה? נתניהו הוא המותג
הכי חזק במגזר החרדי. מאז קואליציית המיעוטים של 96, יש לו נוכחות חזקה, הם רואים בו איש נרדף על ידי אותם אליטות, וסביר להניח שהחרדים ימשיכו לבוא איתו, ולכן זה כל כך מתסכל למה זה שאנחנו יושבים בכנסת היום, והולכים לשרוף מאות מיליונים. לא, אבל אתה לת... יודע, אבל זה במקום בנובמבר, אנחנו, זה יהיה באפריל, זה כבר חוזרים, לא איזה דרמה, חוזרים נכון. באותה אירוע, לפיד יעשה קצת מחלוקת על הגב שלנו החרדים, איבט יעשה את הפוליטיקה שלו, אותם שחקנים, אותה עגלה, אותה רכבת, ורק אדם אחד יכול לשנות את התמונה, אם היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, יאמץ את כל המסקנות, okay. ויחיד ללכת עד כנראה... הסוף, יוסי, אנחנו נדע את זה אחרי הבחירות. זה לא יקרה לפני הבחירות. יוסי אליטוב, תודה רבה. תודה לכם. ואנחנו לזוהרה ברגר צור, חברת הנהלת הפורום לשוויון בנטל. תודה שחיכית פה בסבלנות. היה מעניין, נגיד שהגעת לפה בגלל חוק הגיוס, ובעודך פה מתחולל לדרמה, חוק הגיוס יורד מעל הפרק. ועדיין הוא בעצם העילה לכך שאנחנו הולכים לבחירות מוקדמות. את חושבת שזה יהיה חלק מהקמפיינים? אני רוצה ללכת קצת רוורס למקום אחר. אני רוצה להתחיל עם השם. מה זה חוק הגיוס? זה הרי בדיחה שאין דוגמתה. זה לא חוק, זה לא גיוס, זה שום דבר. עכשיו, בניגוד למה שאמר ידידינו כאן, אנחנו לא מחפשים את הראש של אף אחד. אנחנו לא אנשים פוליטיים, אנחנו בסך הכל באים ואומר, רבותיי, תסתכלו מה אתם עושים. אתם מייצרים חוק בגלל שיקולים פוליטיים צרים, שהמשמעות שלו, ואני אגיד את זה במילה הכי בוטה, זה לדפוק את אלה שמשרתים פעמיים. פעם אחת, בגלל שאין שוויון טוטלי, שוויון אף פעם לא יהיה, אבל כלום, אפילו לא מראית עין. אלה שמשרתים, מממנים ההורים שלהם, מממנים אבל אותם. אבל זוהר, את רואה שגם לזה החרדים לא מסכימים. אז בוא, לא הגיע הזמן אחרי 20 שנות מאבק. כן. לנסות כן למצוא איזה מכנה משותף. אף אחד לא ייהנה מהכל. אף לא ייהנה מזה, אני מסכימה נכון? איתך מזל, אף אחד לא ייהנה. אלא שבוא נקרא לילד בשמו. זה לא חוק גיוס, זה חוק השתמטות למטרות פוליטיות צרות. ולכן אני אומרת, באמת, ממרום של יותר מ-10 שנים של מאבק. אז את שמחה שהוא יורד מעל הפרק, לא, החוק הזה? הייתי אומרת, היום בציניות ובפיקחון מלא, הייתי אומרת, אין חוק, לא צריך חוק, שלא יתגייסו, אבל שלא יחיו על חשבוננו. ומה, איך תתנהלו במערכת הבחירות הזאת? אנחנו לא גוף פוליטי. לא, אני יודעת שאתם לא. אבל יש לכם מטרות מסוימות. אני אומרת שהיום... והפוליטיקאים הם האמצעי לקדם את המטרות האלה. נכון, אבל בעמדה... תגידי לי, מה יגידו כל אנשי הקואליציה האלה? מה יגידו לנערים שעומדים להתגייס ואומרים, למה רק אנחנו? עכשיו, באמת אין הצדקה שכל החוקים של השנים האחרונות יצרו מצב שיש יותר אנשים בישיבות, פחות חרדים עובדים, וכל זה מי מממן? את אותה שפרה. אוקיי, טוב, אנחנו נפרדות. זוהרה ברגר צור, תודה רבה. ואנחנו אומרים צהריים טובים לסגן השר מייקל אורן, מכולנו. צהריים טובים מאוד. רצינו לדבר על דברים אחרים. כן, ידעתי, סוריה, סוריה, סעד, בטח זה מה זה לדבר על בחירות. אנחנו נדבר גם על סוריה, אבל בעיקר קורית פה, מתחוללת פה מאחורינו, מעלינו, מסביבנו. הדרמה הפוליטית, זה היה צפוי, אבל עדיין כשזה קורה, יש איזושהי הפתעה, אתה לקחת את זה בחשבון? תמיד לקח בחשבון, אני מוכזב, אני חייב להגיד לך. אני הייתי מעדיף שהבחירות פה תתנהלנה במועדן בנובמבר 19. מסיבה פשוטה, אנחנו, המדינה נמצאת היום במצב אסטרטגי ביטחוני מאוד סבוך, מאוד עדין, אפילו מסוכן. ועכשיו לקחת 3-4 חודשים, שלמעשה הממשלה לא לגמרי מתפקדת, הכנסת בכלל לא מתפקדת, זה לא העיתוי המקסימלי. וכשיש לנו ראש ממשלה, שהוא גם שר ביטחון והוא גם שר חוץ, בתקופת ממשלת מעבר, ובתקופה ביטחונית מאוד מאוד רגישה, מה? זה קצת מסוכן? זה שהוא שר חוץ ושר ביטחון. שר ביטחון וראש הממשלה היו מספיק תקטינים בעבר. לא, אבל שהוא יחד. אבל מעסיק אותי. זה מעסיק אותי. אבל בכלל, כל הממשלה, לא רק הראש ממשלה ושר חוץ ושר ביטחון, כל הממשלה. אני ממשיך לתפקד כסגן שר חוץ, אבל סגן שר במשרד ראש ממשלה, אני עוסק במדיניות חוץ, ככל יכולתי.
אבל העולם לא עומד ודורך במקום שבזמן שבישראל מתנהלת בחירות. זה עובדה. וחיזבאללה תמשיך להתחפר תחת כפרים בדרום לבנון, ימשיך לנסות לשדרג את הטילים, ה-130,000 טילים בידיו לטילי שיעות, ימשיך אולי לחפור מנהרות מתחת גבול שלנו, וגם חמאס. זה אולי היה נכון גם בנובמבר אם היו בחירות, זה מן הסתם, הבעיות האלה לא היו נפתרות. תמיד, אבל. תמיד קיימות, אבל בואו נדבר קצת על כולנו, המפלגה שהצטרפת אליה. לערב הבחירות האחרונות, אתה חושב שתהיה חלק מהרשימה שלה? אתה יודע אם תהיה חלק מהרשימה שלה? אני כרגע חלק ממפלגת כולנו. אגב, חבר, מפלגת כולנו גאה לגיון. אני חושב שהמפלגה הזו צעירה, סך כל 4 שנים. הייתי הראשון להתפקד לכולנו בינואר 2015. אני גם אומר את זה היום בגאווה. עם הרבה מאוד הישגים, כ-80 חוקים פה. ומפלגה שהצליחה לבלום את העלייה המטורפת של מחירי דיור, ויש לנו עוד כיפת דרך ועוד מלא משימות למלא. מקווה שכולנו תזכה להערכה מהציבור והמשיך. אני אישית, אני באתי לכנסת אחרי כ-40 שנות שירות בתפקידים שונים, לאחרונה, לפני הכנסת, כשגריר ישראל בוושינגטון. אני תמיד מוכן להצטייד, להיפקד ליד הדגל ולשלוח, לשרת את המדינה בצורה הכי הכי יעילה. אבל זה משהו שאתם מדברים עליו עם יושב ראש המפלגה שלכם, כחלון. אני מניחה שכל אדם רוצה לדעת איפה הוא עומד. אולי תחליט ללכת לליכוד, אולי תחליט להתמודד בליכוד. יש לי פניות ממפלגות אחרות, אני מעדיף לא לפרט כרגע, אבל ברור שבשבועות הקרובים... הליכוד זה גם באפשרויות? בין היתר, ואני צריך להחליט. אני בצינורות פתוחים עם ראש המפלגה, עם משה כחלון. אנחנו ביחסים טובים מאוד. לאחרונה דיברנו על אפשרות שנקבל את התיק של עלייה וקליטה, וראש הממשלה החליט להשאיר זה בתוך המשפחה, משפחת הליכוד. כנראה שאתמול הוא כבר ידע מה הולך לקרות, אני מניחה. אבל ראש המפלגה כחלון היה מוכן באמת לא רק לתמוך, אפילו לדרוש את התיק, במסיבות אחרות. אולי בקדנציה הבאה, משום שזה תחום שמאוד קרוב לליבי. פעלתי פה ללא לאות למען עולים חדשים. אבל כל תחום של יחסי חוץ, כולל שר חוץ, מודיעין ועניינים אסטרטגיים, הכל זה מתאים לרגע שלי. ועדיין אתה במפלגה כלכלית חברתית שפוגשת את המחאה החברתית שהתעוררה או לא התעוררה, תלוי את מי שואלים, עכשיו כשיש בחירות. ואני לא מסתיר את זה, זה לא פשוט. זה לא פשוט, העיתוי לא פשוט. משום שיש תהליכים גלובליים, עולמיים, שעוברים על מדינת ישראל, זה לא רק פה. ברור שהתמונה הזאת של האפודים הצהובים פוגד הרבה מאוד מדינות עכשיו, לא רק ישראל. ונצטרך להתמודד עם זה. אני עדיין מאמין, ובאמונה מאוד עמוקה, במסר של כולנו והחזון של כולנו. אני הרי עליתי לארץ, אני סוגר איזה 40 שנה פה, על אף המפתח, לא מתפטר, בסדר. ובאתי לא כלום, באתי עם תרמיל על הגב, כל מה שהיה לי בחיים היה בתוך התרמיל, וידעתי משך שנים רבות לא לסגור חודש ולא לסגור חודשיים. אני חושב שיש מקום בספקטרום הפוליטי הישראלי בשביל מפלגה כמו כולנו, עם החזון הזה, עם האכפתיות הזאת, עבור השכבות החלשות, ושחרט על דגלו לסגור פערים חברתיים, שבמדינת ישראל כמיליון ילדים מתחת לקו העוני, והפער החברתי הכי גדול בעולם, למעט זה של ארצות הברית בצ'ילה. כן, שאתה במפלגה הנכונה, והסקרים באמת לא היטיבו איתכם. עם החזון הנכון. עם החזון הנכון. אני אמשיך, לא נוטש את החזון, ודאי. טוב, מייקל אורן עם החדשות, עם החדשות שאתה יודע מה, ובאמת מה עם סוריה. מה עם סוריה? השאלה שכן רציתי לשאול אותך. כן, עכשיו. וכמו שאתה צודק, הדברים ממשיכים להתרחש. הציוץ הזה של טראמפ תפס פה אותנו בהפתעה. ואולי גם את ראש הממשלה לא גמורה. לא גמורה, משהו, הוא הבטיח הרבה זמן. אתה שגרירנו בוושינגטון, רון דרמר, שהוא אחד האנשים הקרובים לנתניהו, ודלתות הבית הלבן פתוחות בפניו. זה לא משהו שהוא היה אמור לדעת? אני חושב שהוא יודע כמו כל השאר הבכירים בממשל של טראמפ עצמו. שלא ידעו בעצם. לא, היו להם כמה ימים, אבל זה לא עניין. הוא צייץ כבר הרבה זמן, הוא הבטיח עוד בבחירות 2016, שזה מה שהוא הולך לעשות. השאלה שלנו היום,
היום, ואני פרסמתי מאמר לידיעות בישראל היום היום, שאלינו לנצל את ההזדמנות הזאת, זה דווקא הזדמנות, להגיע לממשל הזה, להגיע לממשל לשורה ארוכה של הבנות, לגבי צמיחה אמריקאית ושעת מלחמה בינינו ובין חיזבאללה או חמאס, הכרה אמריקאית בריבונות ישראלית רמת הגולן ופיתוח ישראלית של רמת הגולן, שנפוך את רמת הגולן לחלק בלתי נפרד של מדינת ישראל, זו ההזדמנות להגיע לכל מיני הישגים אסטרטגיים חשובים. טוב, אנחנו צריכים לדלג לזירות הבוערות, למרות שזה לא פחות חשוב. סגן השר מייקל אורן, תודה רבה לך. אנחנו לסיעת המחנה הציוני, שגם אותה תפסו החדשות כנראה בהפתעה, אבל אולי אבי גבאי ידע משהו לאור הקמפיין של סוף השבוע האחרון. בוא נשמע. אני שמח באמת שיש עתיד חזרה אל המחנה שמתנגד לבלוף הגיוס החדש, בלוף שכמו שכולנו יודעים לא מביא לשוויון בנטל, וכשיש עתיד עשו את העסקה הזאת עם ליברמן ותמכו בחוק בקריאה ראשונה, אנחנו קראנו להם כאן לחזור בהם, ואני שמח מאוד שהם חזרו בהם. אנחנו נותרנו בעמדתנו, קודם כל להקשות על הקואליציה ולהביא לפירוקה. אין, לא מפרידים בין הגיוס לבין שאר הדברים, צריך להקשות על הקואליציה ולהביא לפירוק שלה, נקודה. חיילי צה"ל מסכנים את החיים שלהם למען הביטחון שלנו, ובתמורה הם מקבלים איזושהי קומבינה פוליטית על הגב, כזאת שלא תגייס אף חרדי נוסף ולא תיתן תגמול למי שמשרת. החוק הקרוי חוק הגיוס היה מאז ומתמיד חוק ההשתמטות. טוב שיש עתיד חזרה בה מהטעות שעשתה והסירה את התמיכה בחוק בעוד מועד. עם חוק, בלי חוק, נתניהו צריך ללכת, וטוב שעה אחת קודם. כי בדרכו החוצה, נתניהו ינסה להרוס את מה שנשאר מהדמוקרטיה הישראלית, ואסור לתת לו את זה. לא חודשים יקרים לנתניהו, אלא מדינת ישראל ואזרחי מדינת ישראל משלמים מחיר יקר על כל יום שבו נתניהו נשאר בתפקיד. טוב, אנחנו אומרים צהריים טובים לחברת הכנסת מיכל בירן, המחנה הציוני, חבר הכנסת עומר בר-לב, המחנה הציוני, באתם מישיבת עשייה, הדברים שיושב ראש המפלגה... באנו עם חיוך. עם חיוך, כן. אתם מוכנים לפריימריז קשוח ביותר? פריימריז, בחירות, פריימריז זה בדרך. היום אמרתי בבוקר למישהי ככה בדרך לוועדת כספים שאני מתה שיהיו בחירות. היא שאלה אותי שאלה דומה למה שאת שאלת. אמרתי, המחשבה של למרוח עכשיו חצי שנה, כשכל הכנסת על מזוודות, שכלום לא באמת נעשה, זה היום ונורא. טוב, אני אכזרית קצת, אבל המחשבה ללכת לפריימריז במפלגה שהזכרים מנבאים לעשרה מנדטים, שרוב הסיכויים, צר לי, אבל שאולי שניכם לא תהיו בכנסת הבאה ואתם ח"כים מעולים. אנחנו ניפגש בעוד כמה חודשים, ונראה. אתה חושב שמה, שאפשר להפוך את הקערה על פיה? ראשית, אין לי ספק ששנינו נהיה בכנסת הבאה, אבל לא זה מה שחשוב. כן, אני משוכנע, בדיוק כמו שקרה היום. פתאום איזה קלף אחד יוצא, והנה הרוח מעיפה את כל מגדל הקלפים, והעיפה את כל מגדל הקלפים של הקואליציה הזאת, כי המבנה הקלפים שנתניהו ניסה לבנות התפרק. ואנחנו כאן אין לי ספק שיש שם שסע גם גדול בין החרדים לבין נתניהו, בין החרדים לבין עצמם. אין לי ספק שהחקירות של נתניהו תהיה להם השפעה. ובסופו של דבר, מה שהוא לא עשה בעשר שנים האחרונות, הוא כבר לא יעשה בעוד ארבע שנים. ואני חושב שזה יהיה מסר מרכזי שלנו לציבור, ואני חושב שיהיה מאוד, גבי, מאוד קל יהיה לציבור לשכנע אותו בזה. אביגבאי, יושב ראש המפלגה שלכם, המועמד שלה לראשות הממשלה בבחירות הבאות. חד משמעית, ואני יכולה להגיד לך, בתור מי שעומדת בראש מטה השטח של המפלגה, שאנחנו באמת נערכים כבר יותר משנה, אנחנו פרוסים בכל רחבי הארץ, הכל מוכן, עכשיו רק לוחצים על האנטר ומריצים את הדברים, ובגלל זה אנחנו באמת באים באופטימיות, וזה קשה להיות בסיטואציה של חוסר ודאות. אבל לא הייתה פה מערכת בחירות אחת בישראל שלא הייתה בהפתעה גדולה. לא תמיד לטובתנו, אבל משהו שאי אפשר היה לצפות לפני הבחירות. ובגלל זה... תגידי, היה לאבי גבאי מידע מודיעיני לצאת עם הקמפיין הזה על הארובות? יש לו חושים טובים. אבי גבאי צדק, לא, עכשיו קצת זה. הקמפיין הזה שמתרכז באיש אחד, יש הרי מפלגה, אתם מרגישים עם זה נוח. תראי, זה מפלגת המחנה הציוני, אבי גבאי צדק בגז. לא, חד משמעית, המחנה הציוני זה קבוצה, זה אבי ומפלגת העבודה וציפי והתנועה. אבל תראי, זה לא רק עניין של אינטואיציה. היום, לפני שנודע על... לא, לא,
פיזור הכנסת הודיע, התחייב אבי גבאי לציבור שכאשר אנחנו נהיה בשלטון, כל חייל או חיילת שמשרת שירות מלא יקבל לימודים אקדמיים או מקצועיים על חשבון המדינה. ואני הייתי אמורה להגיע לכאן אגב על התוכנית הבריאות שלנו שאיציק שמול הוביל יחד עם אבי גבאי כמפלגה. ביקרנו, אבי היה ב-16 בתי חולים, לדעתי אני ועומר הצטרפנו אליו לחלק מזה, לא חיכינו, באמת הדברים ערוכים ומוכנים כקבוצה אידיאולוגית שתוביל שינוי. אבל בואו נהיה, אני זורמת איתכם, הכל פתוח גם עבור אבי גבאי, ועדיין יש איזושהי קונסטלציה במחנה שלכם, הרי הדעת לא נותנת שכל הליכודניקים עכשיו יבואו ויצביעו אבי גבאי. ברור. אז האפשרות בעצם לנצח את הבחירות האלה תמונה בקונסטלציה אחת ומאוד מסוימת, שיש ראש חץ למחנה הזה. איך אתם את זה רואים שזה נפטר? מישהו יוותר? יאיר לפיד יוותר? גנץ יוותר? תראי, אני מניח שיער לפיד לא יוותר, אבל אני מאוד מקווה, אני רוצה להאמין, אבל זה לא תלוי בי, שבני גנץ יבין שהדרך היחידה באמת להחליף את השלטון זה להתחבר, ואני מאמין שהוא יחליט להתחבר. אני מקווה ומאמין שאתה מכיר אותו מהצבא? אני מכיר אותו מהצבא. ואולי דיברת איתו בזמן האחרון? לא דיברתי איתו. אם הוא היה מדבר איתו, הוא בטח לא היה מגלה את זה ככה. אבל לא דיברתי איתו בזמן האחרון. אבל אתה קורא לו מפה. אני בוודאי קורא לו, אני גם קראתי לו. אבל אני חושב שלא צריך להיות אסטרטג גדול בשביל להבין שאם בני גנץ הולך במפלגה נפרדת, הוא מפורר את המרכז שמאל, והוא יהיה אולי שר אצל נתניהו, אבל אם הוא באמת רוצה להיות חלק מהקבוצה בתפקיד כזה או תפקיד אחר שמהווה תחליף ותקווה חדשה לישראל, הוא חייב להתחבר, והגוף שצריך אליו להתחבר, הגוף הטבעי, זה אנחנו. כן, אגב, ישב פה לפנינו מייקל אורן, כשיותר מ-70% מבוחרי כחלון רוצים שנתניהו ילך הביתה. בין היתר התפקיד שלנו יהיה להסביר שמי שרוצה שנתניהו ילך הביתה, שרוצה שינוי ומצביע למפלגות המרכז הלא ברור, נותן את הקול שלו לנתניהו. חברת הכנסת מיכל בירן, תודה רבה לך, אתה רגע נשאר פה. ואיתך אני רוצה קצת לדבר על העניינים המדיניים ביטחוניים המאוד משמעותיים שקורים בימים האחרונים, ולקשר את זה לבחירות. כי כשיש ראש ממשלה שהוא שר ביטחון ושר חוץ בתקופה מאוד רגישה, אנחנו רואים מה קורה בסוריה, מה המשמעויות של זה? תראי, אני חושב שאחת מהמשמעויות זה שנתניהו החליט לפזר את הכנסת, כי היה לו יותר קל ויותר כדאי לפזר את הכנסת מאשר להחליט מי יהיה שר החוץ במפלגה שלו. ולכן... אבל אני שואלת על דברים אחרים, אולי אתה יודע, הפוליטיקה זה חשוב, אבל כשקורה עכשיו, יש התפתחות מאוד משמעותית בסוריה, האמריקאים יוצאים, יש, ובוודאי ראש ממשלה שצריך להתייעץ עם מישהו צריך להתייעץ, ואין לידו את האנשים האלה, כי הוא כל האנשים האלה. מה זה אומר? תראי, ראשית בואי נשים את הדברים על השולחן. למרות הקשר המאוד חברי בין נתניהו לבין טראמפ, מה שנקרא במאני טיים. טוב, דאג לעצמו. דאג לעצמו ולא ספר אותנו, למרות שחד משמעי האינטרס המדיני-ביטחוני שלנו, גם האסטרטגי שלא רק רוסיה תהיה כאן כי עם ארצות הברית, וגם הפרקטי לחסום את המעבר הזה בין עיראק, בין איראן, עיראק, סוריה ללבנון, זה האינטרס ישראלי, אבל כמו שאמרתי, במאני טיים, לא ספר אותנו. זה שאנחנו נכנסים עכשיו לתקופת בחירות ואנחנו במצב כזה, בכל הגבולות אגב. תראי, מזל. צהל הוא חזק, צהל יודע להתמודד עם זה, יודע להתמודד עם קשיים הרבה יותר גדולים, גם בצפון, גם בדרום וכן הלאה. אני לא מודאג ברמה הטקטית והאופרטיבית. אני שואל את עצמי, מה נותן לנו השורה הארוכה של ראשי מדינות שמתייצבים, כפי שנתניהו אומר, שעומדים מחוץ לחדר שלו? בסופו של דבר, ברגעי ההחלטה, אם זה במועצת הביטחון, אם זה עכשיו ההחלטות של טראמפ, ברגעים האלה הם דואגים לאינטרסים שלהם, והאינטרסים שלנו ממש לא מעניינים אותם. אוקיי, חבר הכנסת עומר בר-לב, המחנה הציוני, תודה רבה. רוץ לעבוד. בהחלט, תודה. וצהריים טובים לחבר הכנסת יעקב מרגי מש"ס. אתה הופתעת? אתם האשמים בכך שהולכים לבחירות. זה הולך ליפול עליכם. אני תמיד טענתי שאם ביבי רוצה יכל להביא את חוק הגיוס מרגע שהשר הביטחון הקודם הביא את המתווה, אם רצה היה מעביר. רציני?
אפילו, ואם היה צריך גם את תמיכת החרדים, הם גם היו תומכים, הוא ידע הזאת. הוא ידע הזאת שאנחנו נהיה פסיביים, ואם יחסר לו כל אחד או שתיים, היינו מספקים לו אותה, ותמיד אמרנו, זה תלוי אך ורק בביבי. זה לא היה תלוי בליצמן ש... התנגד התנגדות עזה וגם נתניהו ידע את זה בימים האחרונים, זה מה ששמענו פה קודם מדוברים אחרים. התנגדותו של ליצמן היא מבחינת זאב זאב, לא יותר מזה. זאת אומרת, מה שאתה בעצם אומר, בוא נעשה סדר. נתניהו רצה ללכת לבחירות עכשיו, ניצל את הסיטואציה והודיע על בחירות. אין לזה קשר לחרדים. לא, אי אפשר לומר שזה רק הנקודה הזו. הסוגיה הזו, הסיטואציה שהממשלה היא ב-61, והתאריך מלא מתקדם. ואנשים מקרקרים לו סביב הכתב האישום שלו מבוקר עד ערב, והוא מתחיל עוד שהעסק מתחיל להיפרם, ובא לו חוק הגיוס ועושים עליו תרגילים החרדים במקום שהתייצבו, ואני אומר את זה כביקורת, התייצבו ויתנו לו גב חזק, לא רק כפסיבים. הם עזרו לו, דחפו אותו לא לפינה. לא כפסיבים, אני חושב, תראי, מבחינת ש"ס ודגל התורה אמרו לו במפורש, תעביר את החוק כמו שהוא תקבל גיבוי מאיתנו. הוא לא צריך לספור את ליצמן, אם הוא תולה את זה בזה, אז זה לא נכון, הוא יכל להעביר את חוק הגיוס. אני חושב בהצטברות של מספר פרמטרים, הוא בחר את התאריך הזה, וכנראה שזה טוב לכולם, וכנראה גם טוב למדינה, כי לאחרונה העסק מרגיש סופונה. ולא תצטערו על זה שהחוק שהוא לא היה רע עבור החרדים... אני תתפלא שמה, אני אגיד לך, הוא חוק טוב. למדינה, חוק טוב לחברה החרדית. אז זה מאוד מצער. מאוד מצער שבשביל, הייתי אומר, אגו פנים חרדי של יהדות התורה, הגענו למה שהגענו, כי החוק הזה נתן אפשרויות מה שלא ייתנו חוקים אחרים. תגיד, וזה שיאיר לפיד, שמעת אותו קודם, שוב פעם שם על ראש שמחתו את החרדים, הוא ניסה להתקרב אליכם בתחילת הקדנציה, ואתם עכשיו היד להתקפותיו. השאלה אם האמנו להתקרבות. לא, לא האמנתם? לא האמנו. לא, שהוא הלך לכותל עם הטלית, לא האמנתם? אז מותר לו, יהודי באשר הוא יהודי, והכותל הוא לא שלי לבד, הוא לא של החרדים לבד, הוא של כל עם ישראל, או כל עם היהודי, ומותר לו ללכת לכותל, מותר לשים כיפה, מותר לדבר על יהדות, זה לא נחלה. לא, אבל מה זה אומר, אתה יודע, לקואליציה הבאה? שנניח, אני לא יודעת, הכל פתוח, למרות שהכל, כמו שאומרים, מאמרים שנתניהו ירכיב גם את הממשלה הבאה, והיה, ודברים השתנו. יאיר לפיד הוא מישהו שתוכלו לשבת איתו בקואליציה, אולי כראש ממשלה? אני הייתי מציע לך לשאול את השאלה הזו, איתי יאיר לפיד, כי אנחנו אף פעם לא החרמנו אותו. אתם לא החרמתם אותו? לעומת זאת, הוא החרים אותנו, הוא אמר שהוא עשה טעות בזמנו. אני מקווה שהוא לא יחזור על הטעות פעם שנייה. אבל אין לכם בעיה עם יאיר לפיד. אנחנו, אין לנו עם כל אחד שירצה לנהל את המדינה בצורה אחראית, בצורה שתכבד ותכיל את כולם, אנחנו שם. וזאת מערכת בחירות שש"ס הולכת אליה, כמובן, כשבראשה עומד אריה דרעי. אתם עדיין מוטרדים מאפשרות שאלי ישי יצוץ עם איזה הפלטפורמה שלו, ייקח קולות? אני חושב שהדברים ברורים היום. אלי ישי לא יושב על הפלטפורמה שלנו. ש"ס חזקה, ש"ס תמשיך. לדבר לכלל הציבור, בנוסף לציבור החרדי, שומרי התורה, הספרדים, אני יכול לסבר את האוזן שלה. גם ציבור חרדי אשכנזי כבר תומך בש"ס, ציבור מסורתי יחזור אלינו, אני חושב... אבל בכלל... לא רואים את זה בסקרים כל כך. הסקרים ממוקדים בסוגי שאלות אחרים. אין ספק שהסקרים אומרים לנו אמירה, אנא, תשדרו גם לנו, לציבור הכללי, אנחנו משדרים יותר מדי ליצמן וגפני. אנחנו בבחירות האלה נשדר לכלל הציבור, כפי שאנחנו עושים לכלל הציבור. אנחנו יודעים לעשות. צערי הרב, השידור שלנו הוא שידור יותר חד גוני. אני מקווה שבעזרת השם בבחירות נוכיח שש"ס חוזרת למיטבה. והערכה שלך, מי מרכיב את הממשלה הבאה? עקב, תראי, אם לא היה בחירות ממלא באוקטובר, נובמבר, מה שצריך להיות, אז הייתי אומר, אני מצטער שבסוף מקדימים בחירות ומקבלים את אותה תוצאה. להערכתי זו אותה גברת בשינוי אדרת קלה. אוקיי, טוב. חבר הכנסת יעקב מרגי ש"ס, רצינו לדבר על דברים אחרים, דיברנו על הבחירות. אבל צוק העיתים, גם זה טוב. תודה רבה. ועד כאן פרלמנט הצהריים שלנו. מיד נהיה פה, נחזור לפה עם תוכניתנו היום בסיעות. תישארו איתנו.